האולפן הפתוח, אנחנו כאן כיכר הבימה בתל אביב, תוכנית אחרונה לסוף השבוע הזה, סוף שבוע עם המון המון דברים, ריח של בחירות, ריח של תחמונים ושחיתות ליד בן ארי וחבריה, כל מיני ריחות שרוב העם לא אוהב. נועם סלע, ערב טוב, אתה איתנו. ערב טוב, ערב ערב, ברוך. כאן בתל אביב, נחמד כאן, כן, יפה. כן, כן. לא מרגישים שיש קורונה. לא מרגישים, נכון, נכון. מסכות, לפי המסכות מרגישים, אבל לא מעבר, עורך דין אילן ציון. אהלן, נהדר פה אני חייב להגיד, מקום נורא יפה. לראות אותך מחייך, כאילו גוש הימין גדל בכמה מנדטים, צריך לומר. נכון. כן, בואו נתחיל קודם כל עם הנושא של ליאת בן ארי, כי אני חושב שאסור לעזוב את הנושא הזה. הנושא של איפה ואיפה שנעשית בין אזרחים לבין אחרים. אתמול דיברנו באולפן הפתוח עם חנוך עוז, שהוא חבר מועצת העיר בראש העין, וגם חבר ועדת התכנון ובנייה באותה העיר, ושם רצו לעשות מחטף אתמול ולהעלות את הנושא של בן ארי ולאשר. פה אחד כולם מורידים את זה מסדר היום. במילים אחרות, גם העבירה עדיין מבוצעת בפועל, וגם רומזים לכך שאנחנו בראש העין כנראה לא הולכים לוותר בעניין הזה. אממה, מלמעלה מנסים כל הזמן להתערב. אתה יודע שעושים את זה, אתה רואה שתובעת כזאת או אחרת חוששת להתעסק בעניין הזה, וכל הזמן יש הגנה ליד בן ארי, גם הגנה משטרתית, נדבר על זה אחר כך, של דחיקת איומים ולקיחה של מפגינים לחדרי החקירות, יועמ"ש שעושה דברים בניגוד עניינים, עושה את הדברים האלה, וכשאתה רואה את כל הדברים האלה, אתה מבין לאן הכיוון, לאן נושבת הרוח, אנחנו יודעים שזה קבוע בדרך הזאת. אבל היום מוציא חנוך עוז מכתב לראש העיר, ליושב ראש הוועדה שם לתכנון ובנייה, לעוד אחרים שם שקשורים בכל העניין הזה, ואומר, אני רוצה תשובה עוד היום, היום כבר הסתיים למעשה, אם לא אני מגיש עתירה בעניין הזה, אין פה איפה ואיפה. הוא אומר, ויתור לליאת בן ארי, זה בעצם ויתור על 77 מיליון שקלים שאמורים להיכנס מהציבור באותו עניין. כן. אז כן, קודם כל, השאלה למי הוא מגיש את העתירה, זו השאלה הראשונה, כי צריך לזכור שכל המערכת הזו בעצם באיזושהי צורה מחוברת, נכון? אז אנחנו, אם זה לבית המשפט, אם אני מניח שזו עתירה שעדיין נמצאת ברמה שאולי בית משפט, בעניינים מנהליים, ייתכן שזה בסדר. אם זה היה גבוה יותר, אני הייתי מאוד מודאג. בכלל, כל הסיטואציה הזו, בוא נניח לצורך העניין שהיא מאשרת את זה, ומאשרים לה את זה בדיבד, אז מה זה משנה? זה פותר משהו? הגברת הזאת צריכה להתפטר ולכת כבר הביתה ממזמן. ודרך אגב, זה שנמצאת בתוך הפרקליטות. ועצם העובדה שזאתה אחת שהכינה את כתבי האישום, ועשתה אגב מספר גדול נוסף של עבירות, זה לא עבירה היחידה שהיא עשתה. תקשיב, זה שהמפגינים ליד הבית שלה טוענים שהיא מושחתת, אפשר לראות את זה, יש תחקירים בנושא הזה, על דברים חמורים מאוד שהיא עשתה. בוא אני רק רוצה לשם המחשה לתת לך לתזכר תחקיר שעשה אבי וייס, ניצב משנה בדימוס, אחד האנשים המבריקים והמעמיקים יותר בנושא של מסמכים, והוא גילה למשל שכתב החשדות כנגד נתניהו הודלף מהמחשב של ליאת בן ארי, ולא רק שהוא הודלף, אלא שהוא הודלף תוך שינוי התאריך של מסמך ה-PDF שהעבירו אותו. ולמה שינו את התאריכים של המסמכים? שינו את זה כדי שאפשר יהיה להליל על עורכי הדין של נתניהו שהם הדליפו את המסמך. הוא עלה על זה, כתב מאמרים שלמים, דרך אגב, היא לא היחידה שביצעה את זה, אבל היא ביצעה מעשה כזה. זה מעשה של זיוף מסמך, בוא נבין, וזה יצא מגברת שאמורה להגיש את אותו כתב אישום כנגד נתניהו, על עבירות שהן פחותות בהרבה ממה שאנחנו רואים שהיא מבצעת. זה מחריד, זה מזעזע. לכן, אני לא בונה על זה ש... אז בוא אני אעשה לכם רק סדר של זעזוע. אני אעדכן גם את הצופים שלנו, וזה מרמז באמת על מה הולך העניין הזה, ואני ככה אספר לכם מה קורה. מגיע היום מכתב שמקבל ראש עיריית ראש העין. מכתב שמקבל ראש... תקשיבו לזה טוב, חברים. מכתב שמקבל ראש עיריית ראש העין, משום מקום, בלי שאף אחד ביקש... שלום בן משה, כן. להתערב... פתאום מגיע מכתב ממנהלת המחלקה להנחיית תובעים בפרקליטות המדינה. שימו לב, חברים, תקשיבו טוב מה קורה כאן. אין ראש ממשלה בישראל, אלה הם ראשי הממשלה. שוב, מנהלת המחלקה להנחיית תובעים בפרקליטות המדינה שולחת מכתב לראש עיריית ראש העין. היא מזהירה אותו כך. לא להתערב בשיקול הדעת של תובעת העירייה. כך היא אומרת לו, לא להתערב. במילים אחרות... במילים אחרות, מי שמבין את הדברים... היא כתבת את המכתב הזה? מי יוצא אותו?
אני אומר שוב, מנהלת, מנהלת המחלקה להנחיית טובים בפרקליטות המדינה, אני כבר אתן לך את השם שלה, אל תתערב, היא אומרת לו, אסור לך להתערב בעניינים האלה, מזהירה אותו. שים לב, זה ראש העיר, טובעת מתחתיו. היא אומרת לו, אל תתערב. אני כבר אקרא לכם דברים במכתב הזה, אני מקבל אותו עכשיו. ובמילים אחרות אומרים לו, אתה לא תגע בה, אתה לא תגיש כתב אישום. לא צריך להוסיף הרבה, לא צריך להוסיף הרבה. תראה, הם עושים את זה מול הפרצוף שלנו, וגם התחושה שלי שלא אכפת להם שזה ישודר בטלוויזיה. עד כדי כך הם חזקים. תראה, בוא, אז הדבר שהכי צריך להטריד את הציבור פה, שיש מה שנקרא בעולם המשפטית מבחן בוזגלו. מה זה מבחן בוזגלו? מבחן בוזגלו בעצם בא ואומר את הדבר הבא. מה שכל אזרח במדינת ישראל היה מקבל, את היחס המשפטי, את הזכות המשפטית שעומדת לכל אזרח בישראל, זה לא משנה, הוא שמאל, ימין, ערבי, יהודי, זה בכנה, צורך עניין בוזגלו, כך גם ליאת בן אריה הייתה צריכה לקבל. זאת אומרת, שכל מי שבנה ללא היתר שתי יחידות בביתו, צריך לקבל את אותו יחס עכשיו שליאת בן ארי מקבלת, שמנסים לנפנף את התיק הזה, ומה שנקרא להעביר אותו מן העולם. נראה לי שיש לנו הרבה צופים עכשיו שמסתכלים עלינו בבית, ואומרים, וואלה, אני בניתי לא שתי יחידות, בניתי מרפסת, הוספתי גג בלי יתר, במקרה אני מכיר טיפה את העולם הזה, וישר קיבלתי מהפיקוח צו הריסה, או עזרה לפני תביעה, ופה הדברים שונים. וזה הדבר שהכי מחלחל לציבור, ופה הציבור בא ואומר, אין לנו אמון במערכת. למה אין לנו אמון במערכת? כי אם ליאת בן ארי עושה את מה שעושה, עוברת עבירה, אגב היא לא הכחישה אותה, או בעלה, לא משנה. לא יכולה להכחיש אותה. אף אחד לא מכחיש אותה בכלל, אבל יש לה דין אחד, ולכל אזרחי מדינת ישראל יש דין אחר, אז פה מתחילה הבעיה, ופה מתחיל חוסר האמון. נבחרי ציבור, ומשרתי ציבור, ופקידי ציבור, צריכים להיות באותו רב, ולהסתכל בעיניים לציבור במדינת ישראל, אותו הם שופטים, אותו הם הולכים איתו לתביעות משפטיות, בטח ליד בן ארי, ולבוא ולהגיד, אני מכילה עליי את הדין ככל האדם. נועם, אני חייב לומר לך שדעתי זה הרבה יותר חמור, איך שאתה מציג את זה. לא מדובר כרגע בעבירות הבנייה של תושבי ראש העין. מדובר בדיוק על הכוח המטורף שיש בידיים של ראשי הפרקליטות. וצריך להבין, מנדלבליט זה בסך הכל דחליל, כמו שאני אומר. הוא אגב חותם על כל מסמך שנותנים לו, לא מבין מה כתוב בתיקים. יש מחקרים שלמים על מה שהוא כותב. האיש פשוט מהווה איזשהו מין דחליל שסופג את כל האש. מאחוריו נמצאים המשנים שלו, הם השליטים האמיתיים. וליאת בן ארי היא אחת מהשליטות החזקות בפרקליטות. היא זו שכתבה את כתבי האישום כנגד נתניהו, התחיל מכתב החשדות. אני רוצה רק להזכיר לך שהיה שימוע לנתניהו, אגב, בין כתב החשדות לבין כתב האישום. אתה יודע איפה הייתה ליאת בן ארי? היא נסעה לספארי באפריקה. ואתה יודע אם היא נסעה לספארי באפריקה? כי זה לא עניין אותה. ובאמת, למרות כל המאמץ של עורכי הדין של נתניהו לנסות ולטפל בכתב החשדות ההזוי הזה, לא היה כמעט שום שינוי בין כתב החשדות לבין כתב אישום ואפילו הוחמר. אני רוצה שנבין רגע באיזה שחיתות מדובר. אבל אילן, חייבים להפריד את זה. לא, תקשיב, מדובר בבן אדם מושחת מהיסוד. אנחנו רואים שאין לה שום בעיה לבצע עבירות בנייה, כשהיא נמצאת בתפקיד שהוא יותר חזק משופט, שתבין. איך שופט יכול לעשות דבר כזה? יש לי שאלה. שופט יכול להישאר שתי דקות אחרי שהוא עשה עבירה? לא מדובר בנבחר ציבור סתם. מדובר במישהו שהוא בראש המערכת המשפטית. הבן אדם הזה צריך חייב להיות מועמד לדין ולשבת שנים ארוכות בכלא. אילן. צריך מיד ועכשיו, אותה ספציפית, את ליאת בן ארי, צריכית עכשיו לעצור אותה, לדעתי, על כל העבירות שהיא עצתה, בטח הזיוף מסמך הזה, והעבירות הבנייה, אני לא יודע אם צריך לעצור או לא, אבל זה מספיק חמור, והיא בטח לא יכולה לשמש בתפקיד הזה יותר. וצריך ועדת חקירה עכשיו לגבי מה שקורה בפרקליטות. אני מודיע לך שכל כתב האישום הזה, השערורייתי הזה, שאף אחד עכשיו לא עוצר אותו, זה גם חלק מהחומרה של העניין הזה. זה נכון, בלי קשר. אני רק אומר דבר כזה, אילן, צריך להפריד בין המעשים האלה שליאת עושה לתביעה של ראש הממשלה, ואני אסביר למה. כי אני, חשוב לי שכל אזרחי ישראל, כל אזרחי ישראל, כולל אלה משמאל וכולל אלה שלא חושבים כמוני על ראש הממשלה, יבואו ויגידו, ליאת בן ארי עברה פה עבירת בנייה חמורה, והיא צריכה ללכת מתפקידה. לדבר הזה צריך להיות קונצנזוס. ועבירות אחרות גם, לא קשור רק לעבירות הבנייה. בלי קשר למה הם חושבים על ראש הממשלה. אני רוצה שכולם יתייצבו ויגידו, אם אני הייתי עושה את זה, מחר בבוקר הייתי מקבל צו מהפיקוח, או להרוס את הבניין, או שאני הולך לבית משפט. אבל אנחנו טוענים שתפרו לו את התיקים, תבין. אנחנו זה טוענים. טענה אחרת והיא נכונה. לא, זה לא, זה מאוד קשור, סליחה. אם היו יושבים שם איזה שהם מלאכים, נניח אנשים צדיקים כאלה, והיו מגישים כתב אישום איתם, טוב, אולי יש לנו בעיה עם העניין הזה. אבל בוא רגע נבין, מדובר באנשים מושחתים. היא לא היחידה אגב שם.
מנדלבליט כבר יודעים שהוא מושחת, היא מושחתת, ואני לא רוצה עכשיו לדבר, כי אנחנו נגיע לכל אחד מהם שם, אבל זה כן של שחיתות המקום הזה. ואתה יודע למה זה כן של שחיתות? כי אין עליו שום פיקוח, אין אף אחד שיכול לגעת בהם. הם מחליטים נגד מי לפתוח את החקירות. יש אחד שקוראים לו מומי למברגר שסוגר שם כל תיק נגד אחד מהם. אתה צריך להבין, הם דיקטטורה, הם שליטים. אתה יודע שדיקטטורה היא מושחתת, אתה יודע את זה? לכן, זה לא העניין של עבירות הבנייה, זה רק ביטוי של הדיקטטורה הזו. אנחנו רוצים ועדת חקירה ממלכתית, באמת, אמיתית, לפחות של הכנסת, שתחקור מה קורה בפרקליטות. אנחנו רוצים שלילה של כל זכויות עדר של הפרקליטות. אנחנו רוצים לנתק את הפרקליטות מבגץ. אנחנו רוצים לנתק את הפרקליטות במשטרה. בואו נעשה רק סדר. שאלת אותי מי שלח את המכתב לראש העיר, ראש העין. המכתב הזה מכותב גם לאישה ידוארד, יושב ראש ועדת המשנה לתכנון ובנייה בראש העין, וגם לחנוך עוז ששלח את המכתבים וביקש, הוא גם עותר, ובעניינים האלה, תחת הכותרת עצמאות התביעה הפלילית, כן? עצמאות התביעה הפלילית, כותבת, שולחת את המכתב הזה בת אור כהנוביץ, שהיא מנהלת המחלקה להנחיית תובעים, מוסמכי היועץ המשפטי לממשלה בפרקליטות המדינה. זאת אומרת, קיבלה הוראה לשלוח את המכתב הזה, והיא כותבת בין השאר, אין לקבל איפה פנייה של נבחר ציבור בדרישה להעמדה לדין של מאן דהוא. שמעת פעם דבר כזה? זאת אומרת, אם ראש עיר רואה שחיתות בעיר שלו, אין לקבל, אתה לא תפנה. זו שחיתות הרי. אין לקבל. ואז היא כותבת ככה לראש העיר, המכתב הזה הוא לראש העיר, תרגיע שם את האנשים מסביבך, אנחנו פה קובעים, לא אתם. היא כותבת, אינכם נדרשים להקפיד בנושא עצמאות התביעה הפלילית, ועל נבחרי הציבור בוועדה לפעול להבטחת עיקרון זה, ולהבטחת היכולת המקצועית של גורמי האכיפה לפעול ללא כל מעורבות של נבחרי הציבור בכלל התיקים המטופלים על ידם. אני לא מכיר, הייתי דובר עירייה במוצקין, בביאליק, 7 שנים דובר עירייה, מכיר את נבחרי הרשות המקומית לפני ולפנים היטב, באמת היטב. אני לא מכיר בחיים שלי מכתב בסגנון כזה לראש עיר. לא מכיר. כנראה שמישהו עכשיו, שם מלחץ. עכשיו, אני לא יודע מה יכולתיו של ראש העיר, ראש העין, אבל ראשי הערים שאני עבדתי איתם היו הופכים את כל הפרקליטות עכשיו, על המכתב הזה. מי אתם שתכתבו לנו ותגידו לנו מה לעשות בעיר שלנו? מי אתם בכלל? מי אתם? תראו מה קורה כאן. פשוט לא נתפס. תראה, אם לראש ממשלה, אם הם מעל ראש ממשלה, אם הם מעל השרים, אז מה זה ראש עיר בשבילם? תבין, זה ככה עובד פה. המערכת, הם שיקורי כוח מוחלטים. המערכת מתגייסת לצופף שורות בועז, וזה שוב פעם, מי שמנחה את אותם טובים בעיריות, היא לא... הסיפור פה הרי, הסיפור הוא שהפרקליטות כולה מתגייסת לצופף שורות לטובת יעד בן ארי. טוב, יעל אלוני, אני רואה את השאלה שלך, או את הקריאה שלך לתושבי ראש העין, עוד מעט נדבר גם על זה, כי גם פה יש התפתחויות, אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נחזור כאן, כיכר הבימה, תל אביב, איתכם, מיד מיד. חברים, כאן האולפן הפתוח מכיכר הבימה בתל אביב. אנחנו עוסקים בנושא של ליאת בן ארי. לא יודע, משום מה מתחבר לי תל אביב וליאת בן ארי. אני לא יודע, זה הכל מתחבר לי, המקומות האלה. זה בגלל האנשים ששמענו קודם כאן עם הצעקות. אבל בסדר, יעל אלוני כותבת, יש שואלת, יש פה תושבי ראש העין, לכו לבקש החזר כספי ותפתחו תביעה ייצוגית. זה לא קשור לתביעה ייצוגית, אבל עורך דין אביחי חג'בי הצעיר אתמול, וגם היום דיברתי איתו בנושא הזה, כל תושב ראש העין שיבוא אליו בקטע של תביעה אכיפה בררנית וכל הדברים האלה, כל מי שהוא הושם, הוא הושם כתב אישום ונכנס, וגם נדרש לפרק והכל, קודם כל לביטול התיקים, החזרים, כל הדברים האלה. צריך להראות חוסן ולהגיד אם... ידידי היקר, בוא נסביר את המכתב הזה בצורה פשוטה, כן? הובהר כאן לראש העיר, אם אתה רוצה להמשיך להיות ראש עיר, רד מליאת בן ארי, נקודה. טוב. אין לזה פרשנות אחרת. אתה לא רוצה להתעסק עם הפרקליטות. אין לזה פרשנות אחרת. הם אומרים לו אסור לך, והוא כן יתערב, אז אתה עובר על החוק, על ההוראות. נכון. זה מה שאמרו לראש העיר. זה מה שאמרו לראש העיר. ואני לא יודע מה יש על ראש העיר הזה גם אצלם, לך תדע. אם ראש העיר הזה גבר, שולח לה מכתב, את לא שולחת לי מכתבים כאלה, והמכתב הזה הלך למגרסה. אני לא, את לא תנהלי לי את העיר, אני נבחרתי לידי תושבים שלי. אני מודיע לך שיש ראשי ערים בישראל שהיו עושים את זה. אולי שלב איזה תיקייה באיזשהו מקום, שיכולה להתעורר פתאום, אתה לא יודע, תשמע, הפרקליטות אצלנו זה מזכיר לי את ג'י אדגר אובר בארצות הברית, אתה יודע, ראש ה-FBI, שהמחזיק תיק על כל הנשיאים, או אתה יודע, הרבה אנשים. כך הוא היה שולט. אז דרך אגב, בדיוק ככה הפרקליטות אצלנו גם עובדת, יש לה תיקים על הרבה אנשים. דרך אגב, הרבה חברי כנסת גם. לך תדע, אולי גם אצלו יש תיק, רמזו לו, תקשיב חביבי.
כדאי שתחשוב טוב לפני מה שאתה עושה. מטורף, סיפור מטורף. כן. בוא נתקדם גם כן באותו נושא, כן. המחאות שיש ליד בן ארי, מחאות שקטות, מחאות על פי החוק, כל מה שאתה רוצה, קיבלו להם את האור. כמה לא פעמים שלא יאכלו זה, זה. לא, לא נתפס. ועכשיו הרחקה של קילומטר משם. זה הזוי. את אורלי לב מוציא, היועמ"ש, פונה היום בעתירה, בבקשה לצו, צו מניעת הטרדה מאיימת. כן, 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 כן. כן? עכשיו, בצו הזה, הוא מדבר על מי? על הילד, על הבנים של ליאת בן ארי. זאת, תראה איזה ניגוד עניינים מטורף קודם כל, שהוא לא יכול בכלל לדבר על ליאת בן ארי מתחתיו, תפקיד. הוא מלא מקום הפרקליטי, המשנה. הוא לא יכול בכלל. ומשרד המשפטים, מהכסף שלך, שלי, שלך, כל מי שנמצא כאן, מהכסף שלנו, משרד המשפטים פונה לבקשת צו על בן אדם פרטי. נכון. המדובר פה על הילדים שלה. איך בדיוק זה עובד? אתה כל כך קולע את, נכון. היא הייתה צריכה לפנות באופן פרטי. ולטעון, לגמרי, הילדים היו צריכים לפנות, עכשיו, הם לא היו. עכשיו, הילדים. נכון, אתה צודק, ותבין גם את המשמעות. אגב, המשמעות היא שהפרקליטות, כשהיא עומדת בבית משפט, אתה יודע איזה כוח יש לה? אתה יודע איזה עוצמה יש לפרקליטות? זה לא כמו שבן אדם פרטי עומד. אפילו, אם אתה עומד באופן אישי, זה לא כמו שהפרקליטות מבקשת את זה. והנה, באמת, לדעתי, הם קיבלו את הצו הזה. זה יכול להיות בקשה מאוד הזויה, אגב. לא יודע, לא ראיתי את הבקשה עצמה, לא יודע בדיוק על מה הוא ניתן. אבל זה נראה לי מאוד מוזר. עכשיו, כשאתה משווה את ההתנהגות, תסתכל את ההפגנות אצל ליאת בן ארי. דרך אגב, אני ראיתי את התמונות, הצילומים, הייתה שם אלימות מצידם של צעירים, אני לא יודע אם הצעיר הזה היה בן שלה או לא הבן שלה, זה לא חשוב כרגע. לא משנה, לא היה, אבל זה לא משנה. אבל לא היה, אוקיי. אבל עצם, היו שם באמת דברים מאוד מאוד רלוונטיים. אבל לצורך העניין, איך בכלל יכול להיות שיש את ההבחנה הזו בין ראש הממשלה שמטרידים אותו, מטרילים אותו, מפגינים אלפים של אנשים, מופעי עירום, כל מיני התגסויות, כללות, צעקות, שירים, עד השעות הקטנות של הלילה. לעומת זאת, הגברת בן ארי, אותה אחת שהגישת כתב אישום, אי אפשר להפגין בפועל אצלה. לא ניתן לעשות את זה. מרחיקים את האנשים בפועל. מה אתה שואל? איך זה יכול להיות? לא, אני שואל שאלה רטורית, זה ברור שזה יכול להיות. כן, הם עושים מה שהם רוצים. אנחנו יודעים מי שולט פה, אנחנו יודעים. עכשיו, דרך אגב, אני חייב פה להזכיר, אני רוצה רגע לדבר ברשותך, אם אתה תיתן לי, למילה אחת על העתירה שהגיש שפטל. שפטל לא הגיש עתירה, מאוד נכונה, כמובן, שאומרת, תקשיבו, היה כבר פסיקה של בית המשפט העליון, בדיוק בנושא מאוד דומה, דרך אגב של ברק, אגב, אהרון ברק, בנושא של הפגנות מול בית ראש הממשלה, זה היה מול רבין, זה היה בשנת 94 ניתן פסק הדין הזה, אז רצו להפגין כנגד הסכמי אוסלו, לדעתי זה היה, ואז נתנו הנחיות מאוד מאוד, דרך אגב, המשטרה אז בכלל לא רצתה שיפגינו, שקביעת בג"ץ שעומדת עד לרגע זה. נכון, ובג"ץ הורה שיש זכות להפגין ליד מעון של ראש ממשלה, כביכול. רחוב ליד, יש כן, שם אבל איפה שמו אותם? שמו אותו במין מעון שיש שם, באיזה מרחק מאוד מאוד גדול, וגם שם נתנו איזה 500 איש עם רמקולים שרק יכולו לשמוע אחד את השני. בקיצור, למעשה די יקרו להם את ההפגנה, זה לא דומה אפילו בטיפה. עכשיו, אני קראתי את פסק הדין הזה, אני חייב לומר לך, לפני השידור הזה, והסתכלתי וראיתי משהו מאוד מעניין. כבר בתוך פסק הדין הזה, אתה רואה שברק תכנן אותו, אני חייב לומר לך, אתה רואה כבר את ניצני ההבחנה בין איש ציבור לעובד ציבור. כבר שם הם איכשהו משחילים את הרעיון, שאם אתה איש ציבור כזה נבחר, אפשר להפגין לך ליד הבית, ליד המון, אבל אם אתה עובד ציבור כזה כמו ליד בן ארי, אז אתה אולי אי אפשר להפגין ידך. עכשיו בוא רגע נבין את האנומליה פה. הלא עובדי הציבור פה הפכו לאישי הציבור. הם למעשה נהיו מנהיגים, נכון? אישי הציבור, כמו ראש הממשלה והשרים, הפכו לבובות, אין להם למעשה שום כוח. למעשה, היה צריך להפגין היום ליד עובדי הציבור, ואת אישי הציבור להשאיר לבד. אבל בגלל שהם מתחזים לנו, השלטון הזה מתחזה כביכול כעובדי ציבור, הוא בעצם ממשיך להשתמש בכלים האלה, שכאילו אנחנו דמוקרטיה, ממשיך להטריל את הבובות האלה, והוא בעצמו ממשיך לשלוט, אתה לא יכול לעשות שום דבר. גם מי שנושא okay. משרה בכירה במדינת ישראל, צריך לקחת בחשבון שיכולים למחות ליד ביתו, ולמחות על המעשים שהוא, ועל ההחלטות שהוא מקבל. וככל שכמו שאמרת, הדרג הפקידותי והדרג הבירוקרטי משתלט על דרג מקבלי ההחלטות, אז כנראה שזכות המחאה שעומדת לכל אזרח ואזרח בישראל יופנה על אותם אנשים. וזה, איך אמרו, חופש המחאה הזו נשמת אפה של הדמוקרטיה. רק מי קובע? אז וזו הבעיה. קובעים. אם גם לוקחים את היכולת לקבל החלטות, או מסרסים את היכולת ממקבלי החלטות לקבל את אותם החלטות, וגם מסרסים את הציבור מלהפגין מולם. בדיוק. וזו בעיה כפולה ומכופלת. זו בעיה כפולה ומכופלת, ואני חושב שנבחר ציבור או איש ציבור שמקבל החלטות,
ראוי לו גם לשמוע את הביקורת הציבורית. ראוי לו לקבל החלטות. בוא נאמר ככה. זה ודאי. המחאות כולן של הימין צריכות לעבור מתחת לעיריית ראש העין, ולדרוש מראש העיר לא להיכנע. לשם הן צריכות לעבור, לחזק שם את ראש העיר, ולומר לו, לא יכול להיות שעובדת ציבור, פרקליטה, תנהל אותך. ראש עיר בהיררכיה הוא הרבה יותר מתפקידה. אבל בוא, אז בוא מה יקרה אם יגישו נגדו כתב אישום? על מה יגישו נגדו כתב אישום? נניח... אז אם יש לו שלדים בארון, נניח. שלך הביתה היום. אבל לא, רגע. מי שיש לו שלדים בארון, שלא יבוא להיות נבחר ציבור. יצחו ללכת הביתה לפני כתב תקשיב, מה, אתה לא יודע מה היא עשתה? יודע, אנחנו יודעים מה היא עשתה. עזוב את זה. שלך הביתה עכשיו כבר. עזוב את זה. יש לנו עכשיו משהו חדש מול העיניים. אנחנו יודעים שהיא ביצעה עבירה פלילית. ודאי. יודעים. אי אפשר להתווכח עם העבירה הזאת. אי אפשר להתווכח עם זה. יופי. ראש העיר, ראש העין, איש יקר, נבחר ציבור, עיר רצינית, תשלח לה מכתב תשובה שאתה לא סופר אותה. כי התושבים שלך בחרו אותך ולא היא. התושבים שלך בחרו אותה ולא היא. התושבים שלך, שהגשתם נגדם כתב אישום, שכנסתם אותם בעשרות אלפי שקלים, שהרסתם להם את הבנייה הבלתי חוקית, צריך לעשות את זה גם, אנחנו לא מתכחשים לזה. חיפת החוק. אותה אלמנה לפני שבועיים, שברחוב שבטי ישראל אצלך בעיר, אדוני ראש העיר, ראש העין, אותה אלמנה, שנאלצה להרוס חלון ודלת, כי היא עברה שם על החוק, זה הרבה פחות ממה שליאת בן ארי עשתה. כתב אישום נגדה, כנס והריסה. מינימום. זה המינימום לבן ארי. תהיה גבר, פשוט תהיה גבר. אנחנו רוצים להפסקה קלה, ומיד חוזרים כאן לחיכר הבימה בתל אביב. חזרנו, חברים יקרים, כאן בחיכר הבימה בתל אביב. סוף שעה, אמור להיות הכל רגוע. אנחנו האמת רגועים, לפעמים קצת מתעצבנים. אני ואתה יש לנו אופי בעייתי. צריכים ללמוד קצת מנועם, להיות בנועם. רגוע. אתה חוטף סעיף, מתחיל, אני חוטף סעיף בכלל, אני... עושים לי ברגל, תירגע. בסדר, כותבת אופרה בן שטרית כאן, מנדלבליט מייצג את הבן של יד בן ארי מול אורלי לב? כן. אם לא הבינו. כן, בדיוק, הגדרת את זה הכי נכון. מאוד יפה. צריך לקחת את הציטוט, את התגובה שלה כאן, ולהדביק את זה, להריץ את זה ברשת החברתית. לא, זה דומה כאילו יאיר נתניהו עכשיו יקבל מהיועץ המשפטי לממשלה, זה אותו דבר. שבן של ראש הממשלה, ראש הממשלה מקבל שירותים משפטיים לכאורה כיועץ משפטי ממנדלבליט, נכון? נכון. ראש הממשלה. אז אותו דבר שעכשיו היועץ המשפטי לממשלה יבוא ייצג את יאיר נתניהו בתביעה, הרי אף אחד לא מעלה את זה על הדעת. אותו דבר, היועץ המשפטי מייצג את הבן של ליאת בן ארי. נכון, נכון. כן, טוב, עוד מעט תהיה איתנו כנרת ברשי על הקו. מה קורה עם זה, חברים? תהיו קצת מרוכזים, שולח לכם הודעות, תעלו לנו אותה על הקו. כנרת עשתה כאן עבודה לפני ולפנים, הביאה את המידע הזה, ואיך אומרים, הפוך בה והפוך בה דקולה בה. ככל שאתה עון עובר, אתה מגלה עוד דברים שם. אתה יודע, דווקא במקרים הקטנים, אתה יודע, שאומרים עבירת בנייה פשוטה, דברים שהם לא גרנדיוזים, לא מעטפות, לא זה, אבל שם אתה מגלה את עומק השחיתות ועומק הכפילות והצביעות של אותם אנשים, שפשוט איפה שהם יכולים לסדר לעצמם ולעקם ולעבר ולסובב, אז הם עושים את זה בקלות, בלי למצמץ, והם האנשים שאמונים על החוק במדינת ישראל. אתה יודע, מה שאתה אומר, נועם, זה מאוד נכון, זה בעצם מתאר לנו את הלך הרוח של אנשים הפרקליטות. יש להם הלך רוח של בריונים שיכולים לעשות מה שהם רוצים. זה האמת, והנה אנחנו, המחשה הזו, זה לא במקרה. זה לא נתפס שמישהו שם, תחשוב על זה, שמישהו אמון על החוק, יעשה עבירה, נכון? זה לא נתפס. אז שהצופים, הצופים יחשבו רגע, אז אתם יכולים לדבר כזה. או שאם הוא יעשה עבירה, במקום... שילך הביתה. לא, אני אומר, בכלל לא מצליח להבין איך זה יכול להיות שמישהו שנמון על החוק, שופט או פרקליט, איך זה בכלל עושה עבירה הכי קטנה, לא מצליח להבין. לא דיברתי על עבודת מהירות אפילו. נגיד שהוא עושה, דבר עבירה כזו, זה עבירה חמורה, תקשיב, זה עבירות חמורות, וזה לא פעם ראשונה. גם בנושא זיוף המסמכים היא עשתה עבירות. יש נושאים נוספים שהיא עשתה. דרך אגב, זה, באותו מנסה, יש קופת שרצים לא קטנה על ליד בן ארי, ואני יכול להגיד לך שאני ראיתי עוד ועוד דברים שעשתה. מחר תקבל מכתב? כן, נכון. מגברת... לא, את האמת, אני לא יודע מי מתקבל, כי יש שם כל כך הרבה עובדים, כל כך הרבה עובדים על חשבון הציבור, תרתם משמע, עובדים בשכר ועובדים עלינו. כן, כן. יש שם המונים כאלה. המונים כאלה בעניין הזה. מה קורה עם כנרת, חברים? תלו לנו אותה על הקו. אני גם מנסה ככה להשיג בדרכים שלי גם את ראש העיר, ראש העין, כדי...
לשמוע האם לאיש יש אומץ, האם הוא נבחר ציבור, או האם הפרקליטות מנהלת אותו. אני לא חושב שצריך להעמיד אותו במקום, יש לו אומץ כאילו לאתגר אותו, לא צריך לאתגר אותו. ידידי היקר, העבירה הזאת ידועה המון זמן, והוא לא עשה כלום, מה לא לאתגר אותו, מה אתה מרחם עליו? אני לא מרחם עליו, יש חוק עירוני, יש חוקי תכנון ובנייה, תפעל כמו שפעלת בכל המקרים. אני מודיע לך שאם זה היה קורה בעיר שלי בקריית אתא, או במוצקין שעבדתי בה, או אצל אלי דוקורסקי בקריית ביאליק, בשניות. יש חוק, יש סדר. נכון. איך אמרתי, רציתי לבדוק איזה משהו ברעננה, אז מישהו שקשור למקרקעין, צחק עליי, אמר לי, ברעננה אתה רוצה לבדוק שם אפשר לזוז מטר, על מה אתה מדבר? הכל מסודר, הכל... יש, עובדים. עורכת הדין כנרת בראשי מצטרפת אלינו. אהלן, אהלן. היי, מה שלומכם? בסדר, את יודעת, אנחנו כאן ליד הבריכונת הזאת בחיקר רבימה בתל אביב. עוד שני הטובים, מטביעים אותנו כאן, הפרקליטים מנהלים אותנו. זה לא רק, אני לא יודעת איך אתם מסוגלים בלחות, אבל בסדר, נדבר על זה בהזדמנות. כן, כן. אני חייב קודם כל לומר, באמת, ברמה האישית, אני יודע את העבודה שאת עושה ונוברת ומגיעה למסמכים, ואנחנו מדברים לא אחת, אבל הסיפור הזה שחשפת ליאת בן ארי, אני חושב שזה מהסיפורים הגדולים בשנים האחרונות, כי יש לו משמעות אדירה, גם בהבנה של הציבור, שהנה, אמרנו לכם, הנה ההוכחות, יש שחיתות, והערב אנחנו רואים איך זה מתקדם עוד. פרקליטה מזהירה ראש עיר, שבעיר שלו לא יאכוף את החוק. כן, זה לא רק שהיא מזהירה אותו מפני אכיפת החוק, האבסורד שהיא טוענת לו בתוך המכתב הזה, היא טוענת, היא אומרת, מערכת התביעה צריכה להיות עצמאית, לא יכול להיות שנציג ציבור, נציג ציבור של יושבי ראש העין, ליאת בן ארי, היא לא תושבת ראש העין. הבית שלה נקנה אמנם במסגרת עמותה שחייבה אותה לגור בנכס, אבל ליאת בן ארי הפכה את הבית הזה להשקעה. וליאת בן ארי לא רק שהיא השיגה את הבית הזה במרמה, כן? כי לבוא ולהתחייב על משהו ולא לקיים אותו, ובגלל זה היא שילמה עליו הרי פחות, היא גם פיצלה את הדירה, הזכירה את הדירה בכסף נוסף. עכשיו, תחשבו שהיא לא יכולה לדווח על הסכירות. אבל בואו, הנה זה הסיפור, שיכול להיות שיש פה קבלת דבר במרמה, עלמות מס, בנייה, פיצול, לא חוקי. ופתאום אנחנו שומעים מהפרקליטות שבאה ומדברת מגרונה, היא מדברת עם ראש העיר במכתב, אפילו לא בעל פה, בלי מורה, ואומרת לו, אני רק מזכירה לך שהתביעה היא עצמאית. התביעה היא עצמאית, ומי שחתום על המכתב הזה זה הבוס של ליאת בן ארי? זו העצמאות שלכם? עכשיו, זה לא הוא חתום, הרי זה חלק מהמחלקה של פרקליטות המדינה, אבל מי נמצא בפרקליטות המדינה? שכחנו? מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, הוא ממלא מקום פרקליט המדינה גם. והוא הבוס של ליאת בן ארי. והוא שולח הוראה לראש עיריית ראש העין, ואומר לו, אתה תשמור על עצמאות. אתה תשמור, אתה מורה ל... מבלי שבכלל הוא פנה אליו. גם בלי שהוא פנה אליו. מה פתאום הם כותבים? נודע לנו שנציגי הציבור, נציגי ציבור בעירייה, מר חנוך, פנה וביקש, מה הוא ביקש? הוא ביקש את עיקרון השוויון. במדינה דמוקרטית זה שלטון החוק, עיקרון השוויון. אנחנו כל הזמן שומעים איך כולם רוצים לשמור ולקדש את עיקרון השוויון, את שלטון החוק. שלטון החוק זה שוויון בפני החוק. בא מר חנוך ואומר אנשים, בעיר שלי, הילידים של העיר הזו משלמים כנסות ומקבלים כתבי אישום בגלל שהם בנו, הם פיצלו שלא כדין, ויש פה אישה שהשיגה במרמה שטח אדמה שהיה אמור להיות למגורים, פיצלה אותו שלא כדין, ואתם מנסים לטייח את זה. אני מבקש שגם בעיר הזאת יהיה עיקרון שוויון, גם שמדובר במשנה לפרקליט המדינה. גם כשמדובר בה, אגב, לאכיפה כלכלית אסור לנו לשכוח. ואז באה הפרקליטות ועושה שימוש לרעה, שימוש ציני, שימוש לרעה בסמכות שלה, ומאיימת על ראש העיר. אין במכתב הזה שום דבר חוץ מאיום. אתה, במילים אחרות, מי שרוצה את זה במשפט, אתה נגד ליאת בן ארי לא תגיש כתב אישום.
אנשים, או יותר נכון, לא אתה אם תתעסק עם ליאת בן ארי, לא תהיה ראש עיר. כן. או לא, לא תהיה ראש עיר, אנחנו נבנה לך כמה דברים בהתאם. נבנה אותך. נבוא איתך חשבון, כן. תראה מה עושה מנדלבליט לאישה שמפגינה מחוץ לביתה של ליאת בן ארי. תסתכל את הטירוף, תראה לאן זה הגיע. זה פשוט בן אדם שלקח... את יודעת, כנרת... כותב עכשיו, מוציא עכשיו הודעה לתקשורת, חבר הכנסת קארי, הוא כותב, שלמה קארי מהליכוד, בתגובה להתערבות היועמ"ש בעיריית ראש העין וסמכות נבחרי הציבור, הוא כותב כך, אם יש סיבה אחת הכי מוצדקת ללכת לבחירות, זה רק כדי לפרק את החונטה הזו הזוכה לגיבוי של שר המשפטים, ועדיין, אם יש, עם תקציב חד שנתי, יש ממשלה, אין בחירות, שלא יעבדו עליכם לגנץ, נמאס ללכת לבית הספר, הוא החליט לסגור אותו. למה אני קורא את זה? בגלל הסיפה. מי גר בראש העין? גנץ, האיש הזה שמדבר כל הזמן על שחיתות, הוא לא מדבר על השחיתות של יד בן ארי, הרי זה בעיר שלו. מדהים. לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך למה גנץ, למה גנץ לא מדבר על השחיתות של יד בן ארי, והוא גם לא ידבר על השחיתות. גנץ זוכה לחסינות בלתי מוסברת בממד החמישי. ראינו מה הם עשו, איך מנדלבליט עשה מחטף לתיק הממד החמישי, אוקיי? מהפרקליט המוסמך, מהפרקליט המוסמך, דן אלדד, הוא עושה לו מחטף לתיק, לוקח אותו, ומודיע באמצעות העוזרת של המשנה שלו, אוקיי? של המשנה שלו בכובעו כפרקליט המדינה, מודיע למשטרה שהתיק נסגר. אין, תקשיבו, אני באמת, אני רוצה להבהיר, באמת, אולי לצופים שלכם, הם חייבים להבין דבר אחד. יש לנו פה מדינה שיש מצד אחד נבחרי ציבור ומצד שני יש פקידים. מנדלבליט הוא פקיד, גם ליאת בן ארי פקידה וגם שי ניצן היה פקיד. אלה אנשים שכשאנחנו הולכים לבחירות אנחנו לא יכולים להחליף אותם. אלה אנשים שהשתלטו על מערכת כל כך חשובה במדינת ישראל. בין החשובות שיש. מערכת אכיפת חוק כדי שיהיה פה סדר גם מכל הבחינות, מערכת אכיפת החוק והמערכת המשפטית, זה קודש קודשים בדמוקרטיה, אוקיי? כמו אגב נבחרי הציבור. כל רשות בפני עצמה. וכשהם השתלטו על המערכת הזאת, הם בנו לנו פה מדינה מקבילה למדינת ישראל, אבל המדינה שלהם היא דיקטטורית. היא מדינה דיקטטורית שהם מחזיקים את הסמכויות. תראה מה עשה מנדלבליט, בשום מדינה מתוקנת על כל הגלובוס דמוקרטי, לא יהיה לך מצב שיהיה חפיפה. ויהיה באותו בן אדם בתפקיד פרקליט מדינה ויועץ משפטי לממשלה. שתיקח את זה במקביל למדינות אחרות נאורות ומתקדמות ודמוקרטיות, אז אין דבר כזה. אין סיטואציה אותה מנדלבליט כפה עלינו. וזה אישר בית המשפט העליון, חשוב לשים לב. בית המשפט העליון סרב להתערב במכתב. תגידי לי רק לסיום. רק לסיום, כנרת, כמה זמן ייקח עד שאת תקבלי מכתב מאיזה פקידה בפרקליטות? את, אני, אנחנו, מה, כמה זמן? בוא אני אגיד לך משהו, אני רוצה להגיד משהו, אני לא מפחדת מהם, שיוציאו לי מכתם. גם אני לא, ממש לא. נה יפה, אנחנו לא מפחדים מהם, בוא אז. אנחנו לא מפחדים מהם, כמו הם הוציאו עכשיו הפחד שלי זה במדינה, הפחד שלי זה לא שלא נספר את האמת, מזה. ממי? לחלוטין. הפחד שלי אני אומר זה שאנחנו לא נספר את האמת, אנחנו נמשיך. ואנחנו נלך איתה יד ביד, גם לבית המשפט. ואנחנו נראה להם שבצורה כזאת לא מנהלים את מערכת אכיפת החוק. לא באיומים, לא בהפחדות, לא בלקחת אנשים ולתפוס אותם ולהתחיל לרדת להם לחיים האישיים שלהם כדי למנוע מהם זכויות דמוקרטיות. פתאום, מה שמדהים הוא פתאום רק למילת סיכום, הרי לאורך כל הדרך זה לא היה הבן של יד בן ארי. במכתב, בהודעה של מנדלבליט לבית המשפט, כן. בבקשה לצו, הוא רושם, שהיא פשוט מאוד מצלמת את הבן של יד בן ארי ומטרידה אותו. מנדלבליט הפך להיות העורך דין הפרטי של גברת ליד בן ארי ובני משפחתה. על חשבוננו. לא יאמן. מדהים? מדהים. כן. כנרת בראשי, אני מאוד מודה לך. אנחנו מן הסתם מבינים מהדברים שלך, ואנחנו יודעים שאנחנו נמשיך עם העניין הזה. תודה. תודה לך רגע לפני שנצא להפסקה. תודה. רגע לפני שנצא להפסקה, אני רק צריך לומר, מי שהבין בין השורות, גם הנושא הזה של האיום הזה היום, ההטרדה המאיימת הזאת של היועמ"ש, יגיע השבוע, בתחילת השבוע לבית המשפט, ואני יודע על מה אני מדבר, הפסקה קלה אחרונה, ומיד אנחנו חוזרים כאן לחיכר הבימה בתל אביב.
חברים, כיכר הבימה בתל אביב, החלק האחרון של התוכנית, סוף השבוע שלנו. קצת להיות רגועים, קשה להיות רגועים עם הדברים שאנחנו רואים, מה שעושים לנו כאן על הראש. שוב, זה תמיד מחזיר אותנו לבחירות ולגוש ימין שלא קיים, לכל הדברים האלה. נתחיל דווקא איתך, נועם, החרדים היום ככה מעבירים מסר, אנחנו לא נלך עם, לא נזרום לבחירות. תראה, הסיטואציה שנוצרה היא סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, מאוד בעייתית. מה שאני חושב ומה שאני רואה זה שיש פה מפלגה שהלכו איתה לממשלה פריטטית, כחול לבן, למי שלא יודע במה אני מדבר, שהיא בעצם מאוד מאוד רוצה, ואני אומר דברים קשים, אבל אין מה לעשות, זו האמת, מאוד רוצה שנתניהו ייחשל במאבק בקורונה. כי כרגע מה שקורה כרגע, ולא, זה עצוב, כי בסוף המאבק הזה, כמובן, כמו שאנחנו תמיד אומרים, של עם ישראל ושל כולנו, בסוף המתים, כולם שווים בעניין הזה, אבל עצם זה שכחול לבן וגנץ ואשכנזי רואים שמי שלוקח אחריות ציבורית ומי שנפגע ברמה הציבורית זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, אז הם אומרים, מעולה. אז אנחנו נגרור אותו עד הקצה לבחירות, והוא זה שישלם את המחיר. למרות שאגב, אני מבטיח לך, ביום הבחירות כחול לבן ימחקו. הם ימחקו. אבל עצם זה שהם לא מגבים את ראש הממשלה, ולא נותנים יד ביד במאבק הזה של הקורונה, ובכלל, לפני שבוע וחצי נחשף, שיש ועדת קורונה, נכון? אתם מכירים את ועדת הקורונה? לא היה בה אף חבר של כחול לבן. כחול לבן הלכו לבחירות, והלכו לממשלה... קודם דיברו על הבריאות. קורונה הזה, בסוף ועדת הקורונה, אין נציג אחד מכחול לבן. החבר'ה האלה, אני אומר לך ממקורות מבפנים, הם טירונים פוליטיים. ולא טירונים במובן של הם לא יודעים את העבודה הממשלתית, הם לא יודעים את העבודה הפרלמנטרית, הם עושים נזק לראש הממשלה, עושים נזק למדינת ישראל בהיבט הזה, שבא מנהיג ציבור כמו בני גנץ ואומר, אין לי כוח ללכת לבית ספר. אז אני לא רוצה מנהיג ציבור כזה. אני רוצה מנהיג ציבור שקם בשבילי כל יום ובא להרוג בשביל שמדינת ישראל תהיה מקום יותר טוב לחיות בו. וזה שנוצר מצב שיש בו גוש או גרעין בתוך ממשלת ישראל שפועל נגד ממשלת ישראל או נגד החלטות הממשלה ומנסה לסכל אותם כי יודע שמי שיישא באחריות ובמחיר זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה מצב מאוד מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. האמת, אני לא מסתיר את זה. אני הייתי מאוד מאוד רוצה שנלך לבחירות. ואני, יש לי תחושה שגם, נראה לי שגם נתניהו מבין שזה דבר שהוא נדרש כדי להיאבק בתחלואים האלה של מערכת המשפט. אני צריך להבין עד כמה זה חמור. דיברנו על זה. הגיע למצב היום שהיועץ המשפטי לממשלה כבר כופה הסכמים על ראש הממשלה, גם בלי שהוא חותם עליהם, ומונע ממנו להתערב בכלל בכל דבר שקשור במערכת המשפט. זה הזוי לגמרי. זאת אומרת, ראש הממשלה נכון להיום גם לא יכול לעשות שום דבר למערכת המשפט. הדרך היחידה שעוד פתוחה בפניו כדי להציל אותנו מהדיקטטורה הזו, זה בסופו של הלכת לבחירות. מערכת הבחירות הזו, לבחור אנשים חדשים, לקבל את הרוב שכנראה יהיה. וכמו שאתה אמרת פעם הקודמת שהיינו, ששווה לעשות את זה, את הניסיונות האלה הרבה פעמים, עד שנגיע לרוב הזה, אני מסכים איתך לגמרי. בטח, שווה הכל. ואז אפשר יהיה לעשות את השינוי. שווה הכל אם אתה מצליח. לא, אני משוכנע שאנחנו נצליח. הנקודה היא, ופה נכנסים החרדים לסיפור, חרדים פתאום דרך, אני לא יודע למה, החליט שהוא פתאום מייצג את, או מחליט שבחירות זה בלתי אפשרי, ובואי ובואי, הוא צריך להציל את העם, יש קורונה, אי אפשר בחירות, וכל מיני סיסמאות כאלה שלא מובנות לי. לי יש דווקא תחושה לא טובה מהסיפור הזה. יש לי תחושה שיש אולי איזה דיל בין החרדים לבין אולי כחול לבן, אני לא יודע. הם מדברים, אנחנו יודעים שמתקרבים. שיש איזשהו דיל כזה, כאילו כחול לבן מבין, שמבינים שאם יש בחירות הם מתרסקים, הם נעלמים. זה ברור. לכן הם כנראה מנסים לפנות לחרדים באיזשהו דיל, להגיד להם, תקשיבו, עכשיו החרדים... קבלו כל מה שאתם רוצים. כנראה, אבל החרדים, אני רק רוצה לפנות אליהם ולומר להם, תקשיבו חבר'ה, אתם צריכים להבין, אנחנו נמצאים תחת דיקטטורה שיפוטית. וכדי לטפל בה, נהיה חייבים את הבחירות. ולכן, אל תשתפו פעולה עם כחול לבן בשום אופן, בשביל להגן עליהם, ותוך כדי זה להגן על דיקטטורה שיפוטית. כן, זה היה המצב. כן, כותב אופר ארוש, תעביר בו, אז ביום ראשון את התוכנית מביתה של ליאת בן ארי. איזה מהם? יש כמה? תגיד לי איזה. זה מפוצל. צריך מסך מפוצל. לא, אני לא נכנס לאף אחד. מי שירוויח ויש לו נכסים, זכותו. ואתה יודע מה, הפעם באמת אפשר לקחת את המשפט מרבה נכסים, הרבה דאגה. הנה הדאגה שלה, אבל אולי היא לא דואגת כי... לא נראה שהיא דואגת. כן, לא אכפת להם בכלל. לא מוטרדת. לא אכפת להם. מישהו גם כתב לי עוד משהו שצריך לבדוק שם, אבל אנחנו ניגע בזה אחר כך. אנחנו נמצאים כאן, כתב לנו ירון, ראיתי קודם, לא ירון, סליחה, מישהו אחר, על הדגל של לבנון שהיה כאן, גם נושא שדיברנו עליו. בוא רק נזכיר דבר אחד. הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם,
הם ימי הזיכרון, יש משפחות שהולכות... מלחמת לבנון השנייה. לקברים של יקיריהם, 121 חיילים, עוד 44, אם אני לא טועה אזרחים, אני לא זוכר בדיוק את הכמות. חמרה לא פשוטה. מלחמת לבנון השנייה. על אדמת לבנון. 2,000 פצועים. 2,000 יותר, 2,600 ומשהו, עם החיילים פצועים. דרגות שונות. ואנחנו מדברים על, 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 על חיילים, 121 חיילים, שבימים האלה גם אחת האימהות דיברה איתי לפני יום. כן. והם רואים את הדגל הזה של המדינה, ששם, משם הרגו את הילדים שלהם. נכון. וכאן בישראל, העיר העברית הראשונה, צריך לזכור, שמים את הדגל, דגל של מדינת טרור. לא יודע, יש הבדל עצום בין סיוע הומניטרי... לסולידריות. גם לזה יש מחלוקות, אבל בסדר, אבל יש הבדל גדול בין זה לבין להניף כאן דגל, צחקו על זה לגמרי בלבנון. לא רק זה, לבנון... לא סופרים אתכם בכלל, אנחנו נלחם בכם תמיד. אבל גם כתב מישהו אתמול טור מאוד יפהפה, רון, אני לא זוכר את שמו, המלא, אבל הוא כתב טור, פרסמנו את זה ב-04 בפייסבוק, טור יפהפה, כי הוא תושב קריית שמונה, והוא עד היום שומע בומים, הוא חי את הטילים ואת כל הדברים שעברו שם מסביב, והוא כותב בסוף, בסיפה הדברים שלו, בסוף הוא כותב, רון חולדאי, על פי כל הנתונים והמידע והמודיעין, במלחמה הבאה הם גם מתעסקים איתך בתל אביב, מתוך לבנון. אם עזה יודעים להתעסוק איתו, אז בוודאי שבלבנון. צריך לזכור דבר אחד, אי אפשר לנתק את מדינת לבנון מארגון חיזבאללה. מה לעשות? שארגון חיזבאללה היום משתמש בתשתיות, וזה כל הזמן אלוף פיקוד צפון מדבר, שנפגע בתשתיות של המדינה, כי ארגון חיזבאללה משתמש בתשתיות של מדינת לבנון, ועושה בהם שימוש בשביל לפגוע במדינת ישראל. ולכן אני עושה פה הפרדה. לי מאוד כואב לראות שאזרחים חפים מפשע, ויש שם לאווים ונוצרים, והמון המון עדות ומרונים וכל מיני עדות, שבאמת לבנון מדינה מאוד מורכבת, וכואב לי הלב לראות שאנשים נהרס להם הבית ונהרגו. כואב לי ברמה האישית כבן אדם. אבל יש הבדל שהמדינה הזאת, ואני גם סיוע הומניטרי נגיש והכל בסדר, אבל יש הבדל בין זה לבין לבוא לתלות כל עוד המדינה הזאת מאיימת עליך ברמה הביטחונית. כל עוד אתה נמצא איתה באימות, אתה לא תולה את הדגל שלה על זה, כי יש דברים שלא עושים. ואיך אמר הפרשן חדשות 12 עמית סגל, ביום שבבירות, ישימו את דגל ישראל, אז נדע שיבוא השלום. כן. תמיד אנחנו הצד שמושיט יד, תמיד אנחנו הצד ההומניטרי, הצד שמביע סולידריות. ביום שהם יעשו את המעשים האלה, אנחנו נדע שבאמת יש פה כיוון לשלום. כן, זה רק לא יקרה אף פעם, זה ברור לך, כן? אבל אני אומר, יש פה שני אספקטים לסיפור הזה. קודם כל, יש איזה סאבטקסט כזה של הפרדה בין החיזבאללה לבין לבנון. כאילו לבנון זה מדינה שסובלת מהחיזבאללה או משהו כזה. בוא נבין, לבנון זה מדינת אויב. אני לא יודע אם הרבה אנשים יודעים, אבל אחת המדינות שתקפו אותה ב-1948 וניסתה להשמיד את מדינת ישראל ב-15 במאי הייתה לבנון. לא החיזבאללה, צבא לבנון. אתם יודעים שהיו קרבות מאוד קשים בני ביושע, מצודת כוח בצפון, היו קרבות מאוד קשים של החטיבות בצפון של הפלמ"ח נגד צבא לבנון, שבנס ניצחנו אותם. זו המדינה שרוצה להשמיד אותנו, היא מדינת אויב. נכון שיש בה כל מיני גורמים, אבל זה מאוד מפני לישראלים. אתה יודע שתמיד יש בצד השמאלי המון מהסוג הזה של מתרפסים כאלה, שתמיד מנסים להבין את האויב ועושים הפרדה כזה, לא, לא, זה לא החמאס, זה הג'יהאד האיסלאמי, לא, אלה ירו עלינו, זה לא. זה, זה מגוחך הדבר הזה. עכשיו, אז האספקט השני של הסיפור, שהערבים, שסלחו לי על הביטוי שאני מעריך אותם, אני מודה שאני מעריך את התכונות שלהם הרבה יותר מהתכונות שלנו, מצטער, הם פשוט צוחקים עלינו. זה מגוחך. הם אומרים, תגידו, אנשים האלה רציניים. אנחנו נלחמים בהם, רוצים להשמיד אותנו, והם מתחנפים אלינו? מה זה מוכיח לנו לגביהם? זה מוכיח לנו שמדובר באנשים חלשים, באנשים ש... אתם יודעים מה? יש לנו עכשיו ממש הצדקה להיכנס בהם, לטפל בהם ולחסל אותם. כי באמת לא מגיע להם לשרוד. זו החשיבה הערבית. הערבים לא מעריכים, צריך להבין, הם לא מעריכים חנונים כאלה. הם מעריכים כוח, זה הדבר שהם מעריכים, ואז יש מלוך הכבוד. צריך רק להסתכל על הדבר הזה במבט מקרו. יש פה הזדמנויות שקורות עכשיו באימות שלנו מול חיזבאללה. חיזבאללה היום מאוד מאוד פגוע. יש השטח מבפנים, מתוך לבנון, תוסס נגדו. אני מאוד מקווה, אני גם די בטוח שזה קורה, שאנשים באמן, במשרד הביטחון, בגופים אחרים שקשורים לשירותי הביטחון, חושבים עכשיו כי יש פה שינוי אזורי. כמו שהאביב הערבי או האביב האסלאמי קרה, ודברים השתנו, גם עכשיו בלבנון, אחרי הפיצוץ הזה, שכנראה זה לא היה איזה נפץ TNT, כן? מי שראה את התמונות משם. היה שם משהו מאוד משמעותי, דברים משתנים, צריך לנצל את זה בחוכמה ולדעת איך להשתמש בזה לטובת האינטרס של מדינת ישראל. סופיה פז כותבת כאן, שואלת, מה עם מבקר המדינה? הוא לא יכול להתערב.
אני רק מזכיר שהפרקליטות היא מייצגת את המשרד מבקר, יש שם ניגוד עניינים. עכשיו יש משהו שלא יורד, הסימון, אז זה לא יכול. הוא לא יכול על הנייר, הוא צריך גם, אבל זה לא יקרה. הוא גם עושה בדיקה מערכתית אגב אחורה, הוא לא עושה בדיקות על דברים נוכחים. ברור, זה ברור. וגם אף אחד לא יתלונן על זה, כי אין מי שזה, זה ברור. מה שכן, צריך כאן לזכור כמה דברים. או להבהיר, נקודה שאנשים לא יורד להם הסימון, אולי הוא לא שמים את זה ביחד. בוא נשים את החבילה ביחד. מי מנהל היום את מערכת המשפט בישראל? זה מנדלבליט? נכון, בגץ וזה, אבל מנדלבליט את ליאת בן ארי. זה התפקידים... לכאורה, בכלל את הבחירות, כן. בשורה התחתונה, בפעילות, כן, בניירת. כן, כן. שני אנשים הללו, שניהם מושחתים. עד היסוד. שניהם ביצעו... עבירות שלא עומדו, זה לא, הם לא, אני לא יכול לקרוא להם עבריינים, כי לא עמדו לדין, לא הורשעו, אבל שניהם ביצעו עבירות. אגב, גם אם אני אזרום עם התובעת בראש העין, אני לא זורם, אבל גם אם אני אזרום עם האמירה שלה, שזה גם ברף הנמוך, אז הנה, אמירה של יהודה ויינשטיין, היועץ המשפטי לשעבר, אמירה של תובעת עירונית, שמדברת גם כן, שניהם אומרים, יחד, כל אחד בזמנו, ששני האנשים האלה, אביחי מנדלבליט וליאת בן ארי, ביצעו עבירה ברף הנמוך. כלומר, ביצעו עבירה פלילית. זה לא משנה אם אתה גנב גדול או גנב קטן. העבירה היא עבירה. בטח לא, באנשים שאומרים לייצג את החוק. ושני אלה מנהלים את מדינת ישראל. מיליונים הולכים להצביע ומראים להם אצבע אחרת אחר כך. נכון, תיארת את זה מדויק מאוד. ואין מה לעשות. תראה, אני לא חושב... בחירות. כן, אבל... זו תשובה, אין תשובה. אבל אני אגיד מה, אני חושב שיש הרבה מה לעשות. עכשיו, אנשים לא מבינים, הרבה פעמים, למה אתם מדברים כל כך הרבה וכו', אז אנחנו, אני אסביר למה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים כי התפקיד שלנו זה לעורר את העם. מי שיעשה פה את השינוי זה העם, זה הצופים שלנו. כשהצופים שלנו יכעסו מספיק, והכעס שלהם יעלה למעלה, ויהיו מוכנים גם לצאת מהבתים ולהפגין, כמו שאגב, השמאל שמאוד מחויב עושה. ולהצביע. ולא רק להצביע, לצאת לרחובות. לצאת לרחובות ולהבין וללכת להפגין. אנחנו רוצים לראות הפגנות של עשרות ומאות אלפים של אנשים. אז בעצם תחושת הכעס והכבס והבחילה הזו, מההתנהלות הזו, תועבר היטב כלפי מעלה, ואז אנחנו נתחיל לראות שינויים מדהימים. כל הגופים, גם אלה שנראים החזקים ביותר, לא יעמדו מול הכוח של העם. אבל האנשים צריכים להפסיק לשבת ביציע. הם צריכים להבין שזה לא אנחנו נלחמים, זה הם. בסדר, עד כאן, חברים. אני בכלל חושב שצריך, אגב, מפלגה חדשה ימנית רצינית, שבא לי נבק על הנושאים האלה קודם לכן. כי בלי זה אין כלום. זו דעתי, אני חושב שהגיע הזמן מספיק. ודאי כבר עם כל הניסיונות מדף האלה שלא יוצא מהם שום דבר. עורדין אלן ציון, תודה רבה. נועם סלע, תודה רבה. צריך לעשות ככה, שלא יגידו לסתי בטלוויזיה ובלי מסכות, כל מי שאומר. זה, אנחנו לא צריכים. הוראות של משרד הבריאות, אנחנו בסדר. עובדים לפי ההוראות. זהו, עד כאן מחיקה רבימה בתל אביב, גם השידור האחרון של השבוע הזה, של האולפן הפתוח, שבוע בתוכניות אש, מבטיח לכם.